תמיד רציתי להיות אשכנזי. אשכנזי זה מלח הארץ, זה קיבוץ, זה טייס. אשכנזי זאת עמדת מפתח, זה אבא מבוסס. זאת מוסיקה קלאסית, זה יין משובח. זאת התרבות של וינה, לא העליבות של המזרח. אשכנזי זה בן גוריון, זאת גולדה, זה אלתרמן, זאת להקת דודה. אשכנזי זה אור בהיר וגוף מחושל. אשכנזי זה יור בכיר, זאת סיירת מטכל. אוח, כמה לילות ועוד יותר ימים התחננתי אל היושב במרומים, אלוהים עשה שאהיה ולו לכמה רגעים אשכנזי לבנבן שפניו צחים. מה לא הייתי נותן בעבור שיער בלונד או שתן או תמורת רגישות לגלוטן. ולא הייתי רוטן אם בנוסף לעיני תחלת ואף אגוז הייתי סובל גם מרגישות ללקטוז. אבל לרוע המזל רצה הגורל שיוולד מזרחי מטולטל, עולל אומלל שנולד לסבול, שחום עור ורזה כמו גבעול, עם מוח קטנטן. ענק. אביל נועל בעל פוטנציאל להיות מקסימום פועל נמל. וכבר מינקות חשתי שיש כאן טעות, ושאמין אני מין עיוות של הטבע, נשמה לבנה כלואה בגוף עם צבע. לא הבנתי למה דווקא בחלקי נפל, שבמקום אריה יצא לי מהוואל. הפכתי מבולבל יותר ויותר, מביט במראה, מנסה לאתר את האשכנזי בתוכי שאי שם מסתתר. כי איך זה יכול להיות שמכל העדות נתגלגלתי אני, הארי, לגוף של יוסף צברי? הייתי מוקצה מזה ומזה, נחשבתי בוגד או למצער הוזה, נשים נסו מפניי, גברים הפנו מבטם, ואפילו כלבים על אליי השפילו את זנבם אל מול הקושי שהתיימר להיות כבש ועור פנתר. החלטתי לפרוש מעולם החיים ולצאת למסע חיפושים אחר זהות אבותיי המסתוריים. רציתי לבדוק האם יש תקדים, האם היו אי פעם אשכנזים כהים, והאם נכונה האגדה אודות התימני שאהב קומפוט. עשיתי לילות כימים, לא ידעתי אם זה קיץ או חורף, ישנתי בצידי דרכים עם פושקין מתחת לעורף, לגמתי וויסקי מחביות אלון, למדתי בלט וריקודי סלון, ביקרתי באופרה וגם בתיאטרון, הקשבתי לכל מלחין, בין צרפתי, בין רוסי, כי הרי זה רק בסיסי שאשכנזי טיפוסי יבדיל בין פרוקופייף לדביוסי. עד שיום אחד, מבלי מסי, ממש באקראי, פגשתי בחור מקסים, העונה לשם גיא, שנולד בבית אשכנזי למדי, אך הרגיש שבתוכו מסתתר מרוקאי. וכשהוא היה ילד, חשבו שיש לו נזק מוחי, כי הוא תמיד רצה להיות מזרחי. מזרחי זה פלפל, זה חיבור לאדמה, מזרחי זה פרא אציל, זאת משפחה חמה, זה אלף לילה ולילה, זה אוכל מטובלן, זאת הסגוניות של המגרב, לא ארנובו מיושן. מזרחי זה רבי שלום שבזי, זה סמי שלום שטרית, מזרחי זה הרמב״ם, זאת הברירה הטבעית, זה לב שהדם בו בוער, זה להט יוקד, זה ליבידו סוער, זה האדם המורד. הוא גילה לי שתמיד הוא הרגיש חנוק, כמו שד בתוך בקבוק, ושמדי פעם התעורר בו צורך עצום באיזו מנת קוסקוס או מפרום. וכבר מינקות הוא חש שיש כאן טעות, ושהוא מין עיוות של הטבע, נשמה שחורה כלואה בגוף בלי צבע. עוד הוסיף האומלל שזה נורא חבל שדווקא בחלקו נפל ייוולד בלי חוש קצב בכלל. עודו מדבר בכל נלהב, סימן בידו שאבוא אחריו, והוביל אותי חרש, כמו גנב, בשביל לבנים מסתורי וצהבהב, ובמורד מחילת הארנב, אל עבר יקום מקביל ומבעית, שבו היו יקים שדיברו ערבית, ותימנים ששרו אופרה איטלקית. ראיתי ילדה בוחרית וילדה ליטאית, שלמדו ביחד גמרא וחשבון ואנגלית. אני הוזה.
מהו זה? עמק נעלם? יש מקום רחוק אחרי הים? פגשתי מרוקאי טייס, קיבוצניק מפרס, ואיך אפשר להישאר אדיש מול עיראקי שהתמכר לגפילטה פיש? אגב, באותו מגדל בבל, פגשתי גם ערבי שלא היה מחבל. בתום הביקור כבר היה לי ברור שהאינטרס לסרס ולבסס הפרדה בין עדה לעדה, להאשים בבגידה, לייצר הפחדה, לעורר סלידה או חרדה מכל מי שמביע אהדה או לא מחזיק באותה עמדה, הוא תולדה של הליכה בתלם. משיכת כתף ואלם. תמיכה באלה שמחזיקים את כולנו בכלא של טמטום ונבערות ובקפדנות, מחנכים אותנו למות על מזבח השונות, כי זה או אנחנו או הם. ואנחנו יותר טובים מהם. לנו לא היה. אז שלא יבואו בתרוניה, אין פה חצייה של אף קו אדום. אתה יודע מה עברנו כדי להגיע עד הלום? כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה, רק לנו מגיעה הבכורה. אחרת תהיה פה נהירה באוטובוסים. זאת קריאת אזהרה, יש להחזיר עטרה ליושנה ולעשות הבחנה בין דם לדם, בינינו לבינם. בין אלף קבעים לאלינור, בין אביהו מדינה לאהוד מנור, בין אשכנזי לספרדי טהור, בין יהודי למהגר שחור. תמיד רציתי להיות אשכנזי. אבל בלית ברירה נאלצתי לחדול, ומאז כשאני מביט במראה, אני רואה שם סתם איש, יותר מדי גדול. זה הכל. תודה רבה.